הבאנו איתנו ליער בליבנו את כל מה שעבד לנו. את המשפחה, את הגטו, את המרד ואת הסוף הנורא של אף יהודי בניסוויש. הלכנו כצללים, התאספנו מכמה ערים ועיירות בסביבה. נכנסתי לבית ואני רואה את הבית, הכל הבופת, הבופת זה, אתה יודע, זה הארון הזה, ששם יש כל הדברים, הכלים של היפים, הכל עומד במקומו, ואני ויצא איזו קשישה, איזו שכינה ששברה, גמגמה כמה מילים שאני להבין אותי, אני גם לא ידעתי מה להגיד. עמדתי, כמו שאומרים, הלום, וליטפתי במבט, אתה יודע, מבין את המבט האחרון, וחיכיתי אולי מישהו, כמו שאומרים, מישהו יבוא, מישהו מהמשפחה, אף אחד, ויצאתי.